שלום חברים ובעלי עסקים יקרים, מה שלומכם? אני מקווה שכולכם בטוב. אני היום הולך לדבר איתכם על איך נכון לקחת הלוואה מהבנק בצעדים פרקטיים ופשוטים לכל בעל עסק על מנת שיבין ושיצליח לעשות את זה בצורה נכונה. וכמובן איך נכון להתנהל בתקופה כלכלית זו. מיד מתחילים. אז כמו שאמרתי, אז איך נכון לקחת הלוואה מהבנק ואיך נכון להתנהל כלכלית בזמן המשבר של המלחמה עכשיו, מלחמת חרבות ברזל. בואו נתחיל. אז נעים מאוד, שלום לכולכם, שמי רועי קולפ, ואני עוזר לבעלי עסקים להשיג יותר רווח בשורה התחתונה. אני יועץ עסקי עם ניסיון של מעל 10 שנים בתחום הקמעונאות, בניהול, בעלות, על עסקים מהעולם הזה, ובפרט חנויות צעצועים. היום אני כאן כדי לדבר איתכם על הנושא שהוא חשוב מאוד עבור בעלי עסקים, איך נכון לקחת הלוואה ואיך להתנהל מבחינה כלכלית בעידן המשבר. כפי שכבר ציינתי לכם, זה נושא מאוד חשוב, ויש המון בעלי עסקים שלוקחים הלוואות מבלי לדעת את השלבים, או נתקלים בסירוב או נתקלים בדברים שהם לא נכונים להם לעסק, או שהם לא תכננו את זה נכון, או שהם פשוט קיבלו ריביות פחות טובות. אז למעשה, מהי הלוואה? הלוואה היא למעשה חוזה בין אדם או עסק לבין מוסד פיננסי. במסגרתו המוסד הפיננסי מעניק לאדם או לעסק סכום כסף, והאדם או העסק פשוט מתחייב להחזיר את הכסף בתוספת ריבית. הלוואה מורכבת מקרן, שזה הסכום שאתם מחזירים, פלוס תוספת של ריבית, מזה הבנק מתפרנס ממנו. אז נעים מאוד, אנחנו חברה שנקראת Colp for Biz, ייעוץ עסקי, פיננסים ומשכנתאות ושיווק באסטרטגיה חזקה לכל עסק שיצליח. השירותים שלנו הם כמובן ייעוץ וליווי עסקי, ניהול כספים ותזרים מזומנים לבעלי עסקים, גיוס אשראי, הלוואות ומימון, הלוואות בערבות המדינה, ייעוץ משכנתאות ואיחוד הלוואות. אז כמו שציינו, ישנן סיבות רבות לכך שבעלי עסקים עשויים להזדקק להלוואה. הסיבות הנפוצות ביותר הן, יש לנו סיבה מספר אחת, היא השקעה בעסק. השקעה בעסק זה אומר שאתם משקיעים בעסק, בין אם זה עסק חדש או עסק נוסף או עסק קיים, אז אתם צריכים להשקיע בעסק ופשוט לקחת הלוואה, אלא אם כן אם אין לכם את הסכום הנדרש לכך. יש לכם עוד אופציה נוספת, שזה הרחבת העסק, סיבה נוספת. הרחבת העסק יכולה להתבטא בכך, נגיד שיש לכם מסעדה, ואתם צריכים להרחיב את המטבח, או להרחיב אזור בחוץ, שיהיה יותר אזור ישיבה, אז אתם מרחיבים את העסק, וזה עולה השקעה נוספת של כסף. אז צריך לקחת הלוואה. רכישת ציוד זה עוד סיבה נוספת. סיבה זו מצריכה הון לגייס או שהוא הלוואה על מנת לקנות ציוד. לדוגמה, יש לכם משרד ואתם פותחים עוד חדר במשרד ואתם צריכים לקנות עוד ריהוט משרדי וציוד במחשבים וכיוצא בזאת. עוד סיבה נוספת, יש לנו את החלק של גיוס הון חוזר. גיוס הון חוזר זה אומר שאתם צריכים לממן איזושהי עסקה ולקבל עליה כסף בהמשך. זאת אומרת, אתם צריכים לגשר על הפערים שנוצרים לכם. ולכן, אם חסר לכם את הכסף, אתם צריכים לקחת הלוואה. שזה למעשה סוג של פערי תזרים בבנק. אני רשמתי את זה בנוסף, כסיבה נוספת, כי עכשיו זה נושא מאוד כאוב, כי ירדו להרבה הכנסות, אז צריך להבין איך אנחנו פותרים את הבעיות של הפערים בתזרים בבנק, ולתכנן את זה נכון, ולפתור את הבעיה כמובן. אבל מה שחשוב, תמיד יש לתכנן מראש מה צריך ומתי לקחת, איזה הלוואה, מה בנוי לכם נכון, ולא לרוץ לעשות סתם דברים מבלי תכנון מראש. אז איך אנחנו נבחר את ההלוואה המתאימה?
כאשר אתם בוחרים הלוואה, חשוב מאוד לקחת בחשבון את הגורמים הבאים: את הריבית, את סכום ההלוואה, את תנאי ההחזר ומהי תקופת ההחזר. שני הדברים האלה זה לבטים של איך לבחור את ההלוואה. כל הדברים האלה זה הלבטים של איך לבחור את ההלוואה בצורה האופטימלית והנכונה ביותר אליכם לעסק. כדי לקבל הלוואה מהבנק תצטרכו לעמוד בתנאי הסף הבאים. זה התנאים שהבנק בודק בעיקר להלוואות עסקיות, אז אתם צריכים לעמוד עם השלבים האלה על מנת שייתנו לכם את הדרג ואת העניין של ההלוואה הנכונה עבורכם. אז קודם כל אנחנו צריכים להכין סוג של תוכנית עסקית. בין אם זה הלוואה רגילה מהבנק או הלוואה בערבות המדינה, ההלוואה בערבות המדינה מחייבת בהכנת תוכנית עסקית מקצועית שמגדירה את החזון שלכם, את הדוחות הכספיים שלכם וכיוצא בזאת. כמו כן, אני מדגיש, עכשיו במסלול של ערבות המדינה חרבות ברזל, הם אינם מכריחים, לא צריך לעשות תוכנית עסקית. לכן זה מאוד פשוט להגיש את זה, רק מסמכים ופשוט לרוץ על זה. כמו שציינתי, תוכנית עסקית, דוח רווח והפסד שמראה את הרווחיות של העסק, דוח תזרים מזומנים זה מראה את התקבולים מול התשלומים, ועם התזרים חיובי כמובן. דוחות כספיים כמו דוחות של ספקים, דוחות מאזן לחברות, דוחות של תשלומים למע"מ, שזה ESNA, דוחות ביטוח לאומי. וכמובן הדבר שהכי חשוב זה איתנות פיננסית. איתנות פיננסית מראה לבנק שאתם מסוגלים להחזיר את הכסף. אם אין לכם יכולת איתנות פיננסית, אתם יכולים, אתם יודעים, הבנק לא יקבל את זה. ועוד דבר מאוד מאוד חשוב זה נושא דירוג האשראי שלכם, שזה סוג של ה-MRI שהבנק יודע אם בכלל אתם יכולים לקבל או לא לקבל. אז אתם לפני שאתם רוצים לדעת מה הדירוג אשראי שלכם, שתדעו בכלל שאתם בכיוון. הדירוג אשראי אתם יכולים לראות אותו בקפטן קרדיט, ואפשר להוציא גם דוח חיווי אשראי שמוציאים באזור האתר ממשלתי של קרדיט דאטה עם שם משתמש וסיסמה. זה פשוט מאוד, אפשר להירשם גם אם אתם לא רשומים. אם אני לא טועה זה הקוד והשם משתמש שגם נכנסים איתו לאזור האישי של מס הכנסה. אז זה לא משהו מסובך ופשוט לעשות את זה. אלו השלבים הבאים בלקיחת הלוואה ואיך לקבל הלוואה. חשוב מאוד. אז איך נכון להתנהל עכשיו כלכלית בזמן המשבר ובמלחמה ובכלל בכללי שיש לכם עסק שהוא מוכן לכל מצב? המשבר הכלכלי הנוכחי מאתגר מאוד עבור בעלי עסקים. על מנת להתמודד עם המשבר חשוב לנקוט בצעדים הבאים. אתם צריכים לערוך ניתוח מעמיק של המצב הכלכלי של העסק שלכם בצורה מאוד מדויקת וכיוצא בזאת. אתם צריכים להגדיר יעדים ולהגדיר מטרות ולעשות תוכנית פעולה להשגת היעדים. צריך להימנע מקבלת החלטות בלי תכנון והחלטות פזיזות, זה מאוד לא פשוט. הימנעו מהוצאות מיותרות. גלו גמישות ויכולת הסתגלות לשינויים, ואתם צריכים לתכנן מראש כל פעולה ופעולה שצריך בעסק. תעברו על השלבים האלה, זה מאוד חשוב. אתם צריכים לעבוד בצורה מסודרת ולא להיכנס ללחץ ולעשות מה שצריך. אז לסיכום, הלוואה היא יכולה להיות כלי יעיל לבעלי עסקים, אך מה שחשוב, לקחת אותה באחריות ולהבין את כל הגורמים הרלוונטיים לפני לקיחת ההלוואה. בעידן המשבר הכלכלי הנוכחי של המלחמה, חשוב לנקוט בצעדים כדי להתמודד עם המשבר ולשמור על איתנות פיננסית של העסק ולייצר כמה שיותר עבודה. ומה שגם חשוב זה לא להפסיק לשווק ולא להפסיק ליצור, להיות בתודעה של אנשים. צריך לייצר כמה שיותר פעולות ולשמור על היציבות ועבודת העסק ולא להתייאש ולהמשיך להיות בעשייה והתמדה.
אם אתם מעוניינים לדעת איך לקחת הלוואה מהבנק בצורה נכונה ולקבל את הריביות הכי טובות שאפשר להשיג באמצעות הקשרים שלנו, צרו איתי קשר עוד היום. פגישה ללא עלות וללא התחייבות. הפלאפון שלי זה 050-8989-651, וזה גם הוואטסאפ. וואטסאפ ישיר של השירות 0974219996, מייל coldforbiz@gmail.com. וכמובן יש פרטים ליצירת קשר מתחת לסרטון, באתר אם אתם רואים, או ביוטיוב, או בפייסבוק, או איפה שבא לכם. וכמובן לא לשכוח לעשות לנו סאבסקרייב, להמשיך לעקוב אחרינו ולראות עוד תכנים מעניינים. שיהיה לכם אחלה של יום, וכמובן שיהיה בשורות טובות. ואני מאוד מאוד אשמח לשמוע מכם אם הצלחתם ואיך הולך לכם בעסק. וזהו. ולא לשכוח, ההלוואות בערבות המדינה של חרבות ברזל, אתם חייבים להבין שלא חייב תוכנית עסקית, ואם מבקשים מכם סכומים לא רציונליים, זה לא מסובך, ואם אתם צריכים עזרה דברו איתי. יאללה, שיהיה לכם יום נהדר.